הראשון העונה בליגה מחפש את מכבי הרצליה, והיום זה יהיה קשה מאוד. מולה עומדת ההגנה הטובה בליגה שספגה רק שלושה שערים, ואחת הסיבות לכך היא שי הס, השוער הצעיר והעונה גם המקיים של הפועל פתח תקווה. איגור שקבירין הובא ממכבי פתח תקווה כדי לפתור את בצורת השערים שלו ושל מכבי הרצליה, אולי היום. להרכב שווים ישראל כהן לאחר הרחקה ותומר אזולאי. איוונוב ונדודה כבר בריאים, וכל אלה אולי ישפרו סוף סוף את משחק הקבוצה. הרכב מנצח, לא מחליפים, אין סיבה. ובפתח תקווה אין סיבה כבר שישה מחזורים רצופים. פתח תקווה באותו ההרכב בדיוק כמו בשבוע שעבר. גאט. זהו אלרן. שקבירין ניסה לנגוח, הכדור החליק על השערות שלו. קוזושווילי לא מדייק בהרחקה. שקבירין מרחוק, והכדור פוגע בעמוד. כמעט הוא מפתיע את שי הס, והוא מתוסכל, אבל איזה בעיטה אדירה של איגור שקבירין. מתנהל לו על מי מנוחות, מניף את רגל ימין, כדור אדיר שפוגע בקרקע ובעמוד. מדודה. אז בין שניים הוא מקבל חזרה מכהן, כדור הרוחב, פעם אחת, הזדמנות, הנגיחה, הכדור בשקוק ונעצר, כן, לא, איזה הזדמנות להרצליה. פעם שנייה שהכדור פוגע במשקוף, ופעם שנייה זה שקבירין. מאיה, מחזיר יפה אל קרישטופיק, ולא איוונוב. בן חמו, מרחוק. גילארד יורד, והכדור עכשיו בחוץ. קוזושווילי. חסן. מנור חסן. אופרי. ויש! שער! יניב אופרי! דקה 37. הפועל פתח תקווה 1, מכבי הרצליה 0. ואת החיוך הזה כבר ראינו 6 פעמים. יניב אופרי ברגל שמאל, כשהוא מתפנה כך, הוא חייב להבקיע. הגנת הרצליה נפרצה ושילמה את המחיר. זהו אזולאי, איוונוב. שקבירין. מקבל חזרה מיניב כהן. זו ההזדמנות של הרצליה. יציאה טובה של הס מונעת מהרצליה שער. והנה גם באה השריקה למחצית. שקבירין משתחרר לו. פיליפצ'וק! איזה בעיטה של פיליפצ'וק מהאוויר. הוא מחטיא את המסגרת בסנטימטרים ממש. הזדמנות גדולה להרצליה. למעשה גילי לנדה משחק עכשיו עם 4 חלוצים. לפחות בתפקודם הטבעי. חסן נע קדימה, 4 מול 2, עכשיו ההזדמנות של פתח תקווה. עופרי משמאל מקבל את הכדור. עופרי מוסר, זה צריך להיות 2-0, כן, מנור חסן. שער שני למנור חסן, וכשמתמודדים 4 של פתח תקווה מול 2 של הרצליה, זה חייב להיות שער. גילי לנדאו הימר והפסיד, וזהו ריקוד המכונה של הפועל פתח תקווה. מנור חסן עשה את כל הדרך בחילופי מסירות. מצא את עופרי, עופרי ראה שחקן מולו חופשי יותר. קקון משאיר לו את הכדור לחסן, וחסן מבקיע, 2-0. הנה המסירה של חסן אל עופרי. עופרי רואה 2 חופשיים ממנו, קקון מניח את הכדור, וחסן אומר תודה, 2-0. 3 מול 4, ועכשיו מצטרפים עוד של שחקני פתח תקווה, עוד שחקנים. קקון מנסה לעבור. אברבנאל. זה יכול להיות 3, במקורה. הכדור ניתז, הוא מכניע את השוער, אבל לא את הרשת. זהו קרישטופיק. אברבנאל מסובב את הכדור! איזה שער נהדר! אלי אברבנאל! 3-0! שער מספר 2 של אלי אברבנאל! המסירה הייתה של קרישטופיק.
אברבנאל מסובב את הכדור באומנות אל הפינה הרחוקה, יופי של שער. ועכשיו הניצחון מובטח. קרן להרצליה. נגיחה פנימה. סוף סוף מצליחה הרצליה להפקיע. פיליפצ'וק נגח את הכדור הזה מכדור הקרן, הוא מקטין את הפער ל-1-3. אבל זה אולי מעט מדי, מאוחר מדי. והנה אתם רואים את החגיגות על שער הבכורה של מכבי הרצליה בעונת 96-97. כדור הרוחב פגש את הראש של פיליפצ'וק שנוגח פנימה. משחק לא רע במחצית השנייה. מסירה יפה של מליקה לשמחון. שמחון לא יכול לעבור את כל ההגנה, ואולי כן. הנה הזדמנות. והעצירה גדולה של אס מהרגליים של שקבירין. עצירה גדולה, או אולי החמצה גדולה. גם וגם. מנור חסן, כן. ניצחון שביעי ברציפות, היית מאמין? לא, זה די מפתיע גם אותנו, אנחנו עובדים קשה. ויש תוצאות לבינתיים, אני מקווה שנמשיך עם הסרט הזאת. אנחנו נשתדל להמשיך לנצח. נשתדל כל משחק לשחק כפי ששיחקנו היום, וגם להשתפר. אחת מהשאיפות שלנו זה להשתפר, לא בתוצאות, כי בתוצאות אי אפשר להשתפר, אבל בצורת המשחק, בסגנון המשחק, כל שחקן באופן אישי, והמשחק הקבוצתי, אנחנו נשתדל להמשיך ולהתקדם.